אנחנו עוד מעט נרחיב איתך על ההתבטאויות המעניינות, גם של השגריר שפירו, גם של שר החוץ קרי, אבל אור, אנחנו רוצים לחזור אליך, מבחינה כרונולוגית לפחות, עם הפרטים החדשים על שיחת הטלפון הקשה בין הנשיא אובמה לראש הממשלה נתניהו. נכון, השיחה הזאת, רק נזכיר, יום שישי יש את השיחה המפורסמת, ההצהרה המפורסמת של שר החוץ קרי, ביום ראשון שיחת טלפון בין נשיא ארצות הברית אובמה לבין נתניהו לבין ראש הממשלה. השיחה נמשכת 35 דקות. גורם אמריקני בכיר שראה את התמלילים והעביר לי אותם, שהשיחה הזאת הייתה מתוחה, השיחה בלתי ידידותית, השיחה הזאת בוטה. אובמה מפגין בה את כל הכישורים של המרצה למשפטים שהוא היה, הוא מתנשא, הוא נוקשה, הוא לא פתוח לשמוע שום טיעון נגדי. גישתו לראש הממשלה היא עוינת, שוב כך מגדיר זאת האמריקני, מייצגת חוסר סובלנות של הממשל, חוסר הבנה של הממשל לבעיותיה של ישראל. ראש הממשלה היה שקול בתשובותיו, הוא הודה לארצות הברית תמיכה, וצריך לומר שבשיחה הזאת גם נאמרו דברים טובים, שלא תהיינה אי הבנות, גם חזרו על התמיכה של ארצות הברית בישראל. אבל השורה התחתונה, הדרישה של אובמה בתחילת הדברים, ישראל תכריז מיד על הפסקת אש, לא תבצע שום פעולות התקפיות בעזה. סיום הפסיכה היה בדיוק באותה נקודה שבה okay. אובמה אומר שהוא מצפה מישראל, משרי הקבינט, מראש הממשלה, לאמץ את דרישת הנשיא להפסקת אש מיידית, ובאמצע הוא מכניס את העיזים האלה של התיווך הטורקי-קטרי של הסרת המצור מעל עזה. אולי אנחנו נראה את הכתבה המסכמת את פרטי הדברים. נשיא ארצות הברית פתח בהצהרה: אני דורש שישראל תסכים להפסקת אש חד צדדית מיידית ותעצור כל פעילות התקפית, במיוחד תקיפות מהאוויר. ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו שואל בתגובה: ומה תקבל ישראל בתמורה לעצירת האש? ונשיא ארצות הברית אובמה מתחמק ועונה באופן מעורפל: אני מאמין שחמאס יעצור את ירי הרקטות. נתניהו מזכיר: חמאס הפר את כל 5 הפסקות האש הקודמות, הוא ארגון טרור, מחויב להשמדת ישראל. אובמה אינו מקשיב: אני חוזר ומצפה, אומר הנשיא האמריקני, שישראל תעצור את כל פעולותיה הצבאיות באופן חד צדדי, שכן תמונות ההרס מעזה מרחיקות את העולם מעמדת ישראל. נתניהו מוסיף: הצעת קרי בלתי מציאותית לחלוטין, העניקה לחמאס יתרונות צבאיים דיפלומטיים. אובמה עונה לו: בתום שבוע לאחר תום הפעולות הצבאיות של ישראל יתחילו קטר וטורקיה במסע ומתן עם החמאס על בסיס הבנות 2012, ובהן התחייבות ישראלית להסיר את המצור ואת ההגבלות מעל עזה. נתניהו ההמום עונה לו: קטר וטורקיה הן התומכות הגדולות ביותר של החמאס, אי אפשר לסמוך על כך שיהיו מתווכות הוגנות. אבל אובמה משיב: אני סומך על קטר וטורקיה, וישראל כלל אינה במצב לבחור את המתווכים. נתניהו מטריע בפני הנשיא האמריקני: חמאס במסגרת הזו יוכל להמשיך ולשגר רקטות, יוכל להמשיך ולהשתמש בהתקפות טרור, יוכל להמשיך ולהשתמש במנהרות. אבל אובמה קוטע את דברי ראש ממשלת ישראל ואומר: הכדור במגרשה של ישראל, היא חייבת לעצור את כל פעולותיה הצבאיות.